נו, מצאת? איזה, לא הצלחתי להתקרב לקיר. מגי, אז זה לא זזה ממני לרגע. איך נתת לסוזי לפטר אותה? מי ידע שזה ישבש לנו את הכל? טוב, חייבים להוציא אותה מהבית. אולי תגיד לסוזי שתיקח אותה חזרה לעבודה? בשום פנים ואופן לא. תחשבי על זה. בסופו של דבר זה לא היא שניסתה לרמות אותנו. היא בחורה מסורה, חרוצה, מכירה את הילדים. היא דיברה איתך, נכון? זה העניין? היא לא דיברה איתי. תראי את הבית. למה לא לתת לה עוד הזדמנות? זה לא יקרה. אני איתם גמרתי, השכונה לא נכנסת לפה יותר. אם צריך, אני מוכנה אפילו לנקות את הבית לבד. סוזי, הבחורה אם חד-הורית, איפה תמצא עכשיו עוד עבודה? יקירי, העולם מלא באנשים מסכנים, וזה עצוב מאוד. אבל זה לא בעיה שלי, וזה לא בעיה שלך. יש לך לב טוב מדי, זו תמיד הייתה הבעיה שלך, ובגלל זה אתה התחתנת איתי, כדי שאני אשמור עליך.